אמן. וידבר אלוהי משה לאמור, פינחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן. פינחס, יוצא גמטריה בן ציון. בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל, וקנו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. נקדים ונאמר, שידוע, כך כותב הזוהר הקדוש, הלא הגמרא אמרה, מיכאל באחת, גבריאל בשתיים, אליהו בארבע, סמך מהם בשמונה. מה פירוש? לכל מלאך יש כנפיים. מיכאל יש לו כנף אחת. עם הכנף הזאת הוא קופץ מלמעלה, מרום המעלות עד לכאן, בשביל לבצע איזה שליחות. אבל גבריאל יש לו שני כנפיים. הוא נותן שתי קפיצות, מגיע. יותר איטי ב-50 מהות. זאת אומרת, המטוס הוא סוג פחות משוכלל. ואילו אליהו הנביא, ארבע. יש לו ארבעה כנפיים, אז ארבע קפיצות עד שהוא מגיע לכאן. אחריו יש סמכמם, לא עליכם. זה שהולך לקחת את הנשמות של אובמה ופוטין והסורים. והמשגרי, המעפעפים, איך קוראים להם? עפיפונים עלק. אז אלה, הוא יש לו שמונה, אבל בשעת המגפה ואחד, סכנה. אז אומר בן אורים, מה זה אליהו בארבע? כיוון שאליהו, ארבע פעמים אליהו יוצא פנחס. אליהו פעמיים שם השם, 52. ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה ולא. פינחס יוצא שמונה הוויות. אליהו שתי הוויות. פינחס שמונה הוויות, יוצא פינחס ארבע פעמים אליהו. זה אמר אליהו בארבע. ועוד דבר, יש כלל ידוע, למדנו אותו כמה מקומות. שהאדם לא ייתכן שיעשה איזה מצווה. ואפילו עכשיו אנחנו פה ישבנו, יושבים ללמוד תורה, זה לא מובן מאליו. זה שזכינו לבוא כעת בית המדרש ולשבת ללמוד, יש איזו נשמה מלמעלה לכל אחד מאיתנו, שהיא מסייעת אותו ושומרת עליו ומגנה עליו בדרך, פותחת לו את הדרכים, את הפקקים, מסייעת לו להיות ער בשיעור, להקשיב, ללמוד, וכן בא לעשות מצווה, מצוות שילוח הקן. למה הוא זכה וזה לא זכה? ירדה נשמה מלמעלה שמסייעת לו במצווה הזאת. וכן, אביו אמר לו איזה דבר, והוא קיים. אז קיים מצוות כיבוד אב ואם. באה נשמה שסייעה בעדו בעד הדבר. רק כדי לסבר את האוזן, אספר לכם מעשה מהתקופות האחרונות. החוזה מלובלין, עליו השלום, היה גאון גדול. רבי יעקב יצחק מלובלין, הוא היה יתום מאביו. סכן לא זכה לקיים מצוות כיבוד אב, אבל אמא הייתה לו. והיה מכבד אותה מאוד, והענייה גדולה, וילדים קטנים בבית, והוא הגדול שבהם. יום אחד בבוקר, תמיד שהיה קם, אז היא הייתה מה שמרחמים עליה, או מה שהיא אוספת. איזה מכינה, לפעמים חתיכת גבינה, לפעמים חתיכת ביצה, לפעמים איזה ירק, עם איזה חתיכת לחם, נותנת לו שיקח איתו, הולך עם זה לבית המדרש, בהפסקה שיש הפסקה, יושב, נוטל ידיים, היה ילד בגיל 7, ואוכל. והנה, הגיעה האמא הזאת, עוד פעם אתה באת לעשות לנו הקפות, עוד פעם באת, שב שם, יש כל כך הרבה מקומות, אתה צריך לבוא, שגע אותנו, למה אתה צריך לעשות את זה? יש לך בדרך, לא היה לך מקומות? סתם להפריע? אז בקיצור, היא זאת האישה, האימא, אמרה לו, תלך, היום לא השגתי כלום, לך לבית המדרש. ישב בית המדרש, היו לומדים, והוא בלי אוכל מסכן. לא עוגות ולא תה ולא שום דבר. מה יעשה? אבל לא שכח מזה, עכשיו לומד. והנה, באמצע הסוגיה, הייתה איזו קושייה בדברי אביי. למדו גמרא אצל הרב.
מי היה הרב שלהם? המגיד מזריץ, עליו השלום. אז הוא אמר, הרב כעת עסוק, אני יודע, זה עיין, אני הבית שלי פה בסמטה השנייה, אני אקפוץ רגע, אולי אמא השיגה אוכל, ואני אביא אותו. רץ מהר לבית המדרש, לבית, אמא שלו אמרה לו, ברוך הבא, הכנתי לך וכמה הצטערתי, התכוננתי לבוא אליך אפילו, אבל לא ידעתי לעזוב את הילדים הקטנים לבד. כך, הנה האוכל הזה. שמח. בא לקח, שם בכיס ורץ. אמר לו, רגע, רגע, רגע. יעקב יצחק, יש פה איזה סל, מישהו הביא לי איזה סק של איזה חיטים, לא יודע מה. תרים את זה, שים את זה על הגג. אמר לה, אמא, אני ברחתי באמצע השיעור. זה ביטול תורה, אני לא יכול לעשות את זה. אני בצהריים אני אבוא. הלך, אחרי שתי צעדים, הוא אומר לעצמו, תגיד לי, אתה לומד תורה בשביל לקיים. התורה בשביל לקיים. אמא כעת מבקשת ממני לקחת את הסל, להרים אותו על הגג. אם אני מקיים את זה, אני מקיים מצוות עשה דאורייתא. אנשים כמה מזלזלים היום, זה כואב. אתה רואה לפעמים, אבא אומר משהו, אמא, לא רוצה, לא רוצה. טיפש. מה אתה יכול לזכות? עולם ומלואו. עולם ומלואו אתה יכול לזכות. כבד את אביך ואת אמך, אין מצווה יקרה כמו זאת. מה זוכה בה, איזה שכר? אז בקיצור, אמר לעצור, מה אני עושה? אמא ביקשו ממני, אני הולך ללמוד, הרי הלימוד זה בשביל לקיים. אז אם אני לומד ולא מקיים, מה זה שווה? חזר מהר, אמר אמא כן, לקח מהר את הסל, הרים אותו, שם אותו על הגג ורץ, אמר שלום. הלך לישיבה. והרב היה עדיין מעיין. אבל נכנס, פתאום הרב הרים את העיניים, ואמר, מצאתי תירוץ. אמר לו, יעקב יצחק, איפה היית? אני כעת רואה שאתה יצאת. אמר לו הרב, אם לא היה אוכל, אמר לו בסוד ככה, לא היה אוכל בבית, הלכתי לאביב, שאני אחזיק מעמד עד הצהריים, בהפסקה, אני אוכל. לא בסדר, תשב. אמר לו, תגיד לי, קודם כל אני אגיד לכם את התירוץ לדברי אביי. אמר להם, תירוץ, אפלה ופלה. גמר את התירוץ, אמר אבל שתדעו שהתירוץ הזה זה בזכות יעקב יצחק. למה אני לא יודע? יעקב יצחק, מה עשית היום? אבל לא עשיתי כלום. אני קמתי בבוקר. אמרתי, מודה אני. אמרתי, מה טוב הוא עליך יעקב. הרי משם הם מתחילים, נכון? אחר כך ברכות השחר. פללתי את התפילה ובאתי. אומר, לא, אתה עשית עכשיו משהו. איזה מצווה עשית? התחיל לבכות. אמרנו, לא רוצה שתבכה. ספר לי מה היה. לא עשה לך כלום, אני אשמח. עד רבה, אני רוצה שכולם ישמעו. אמר לו, הרב, הרב יודע המצב של אמא שלי, אלמנה, ואין אוכל בבית. והיום יצאתי בלי אוכל. גם אתמול בלילה לא אכלנו. אז אמא אמרה שמתי שיהיה לך זמן, במשך השיעורים, תקפוץ לבית, אולי יש משהו. ואני ראיתי שהרב מעיין, אז הלכתי להביא את ה... והיה, לא, אבל מה היה עוד? אז הוא סיפר לו. היה סל של חיטים שמישהו הביא לה, אז היא אמרה, ביקשה ממני לעלות את זה לגג. אמרתי לה, אמא, אני באמצע השיעור. אני לא יכול להפסיד את השיעור בגלל זה. ויצאתי, אבל אחרי זה אמרתי, מה, יצר הרע, ככה משגע אותך? הרי כל התורה אנחנו לומדים בשביל לקיים את המצוות. וזה מעשרת הדיברות. אני רץ, כמה זה לוקח? חצי דקה, רבע דקה. לקחתי מהר את הסל, רצתי לגג, שמתי אותו וירדתי ובאתי. אבל לא זהו. אתה שנכנסת, עד שנכנסת, לא מצאתי תירוץ. נכנסת, נכנס איתך אביי, בעל הסוגיה. וכשאביי נכנס, קיבלתי לבד את ההבנה, רק ראיתי את פניו. אמר, ובואו אני אסביר לכם מה זה אביי. אביי, הגמרא אומרת, יתום היה, מאבא ומאמא. הוא נולד לאביו נחמני. ונחמני, היה לו בנו רבה בר נחמני, והיה אביי
והיה שם הם כולם אותה משפחה, גם רבה היה מאותה משפחה, הם כהנים כולם מבית עלי. אבל לא יכל רבה לקח אותו, גידל אותו אצלו, הוא דוד שלו, לא יכל לקרוא לו נחמני, שם של אבא, וגם אבא נפטר צעיר. אז קרא לו אביי, אשר בך ירוחם יתום. כיוון שבשעה שאביו, שאימו הרתה, אביו מת. וכשאימו ילדה אותו, אמו מתה. והוא לא זכה לקיים מצוות כיבוד אביהם. והוא כותב במסכת קידושין, אשרי אדם שלא ראה לא אבא ולא אמא. כי אין אדם בעולם שיכול להגיד, אני מקיים כיבוד אביהם. חמור, חמור מאוד מאוד. אתה יודע, אני מפחד לפעמים שאני נזכר מזה, ואני לא אומר את זה בפומבי, אבל היום ספר חרדים, רבי אלעזר אזכרי, מביא אותו הבן איש חי, אומר מי שיושב בבית וחושב על אבא שלו או על אמא שלו, איזו מחשבה לא טובה, או על זה ידבו כל הדובים, ראוי לאסוף מקוננים ומקוננות, שיבכו עליו, על העונש הצפוי לו שם. ורבי יוסף חיים כותב, שמי שאין אדם בעולם שיכול להגיד, לא חטאתי לאבי, לא חטאתי לאמי. אין. אומר, אז מה עושים? צריך לעשות תיקון. הוא כתב תיקון לכיבוד אביהם. אומר, אבל אל תעשה את זה. עד אחרי שהם ילכו לעולמם. למה? זה לא שווה. אתה תעשה את זה היום, והם בחיים. אבא או אמא עובר על דבריהם, בלי סוף, כל רגע. לא עושה את רצונם, לא ממלא את מבוקשם. אין סוף למצווה הזאת. לכן אמר רבי, אשרי מי שלא חמה. אז מה למדנו מכאן מהמעשה? שכל מי שמשתדל לקיים איזה מצווה, אותה נשמה מעולם האמת, שלא השלימה את קיום המצווה. אבל איזה כך נגזר עליו בשמיים, שלא יקיים אביהם. אבל מה? מי עוזר לנו פה בעולם הזה לקיים מצוות כיבוד אביהם? ואגב, ישנו גם אחרי פטירה. אם הבן הולך בדרכי השם, הבן לומד תורה, הוא מקיים מצוות כיבוד אביהם. עד כדי כך כתבו הפוסקים, אם נולד לו בן, והוא קורא לבן על שם אבא שלו, מקיים בזה מצוות כיבוד אביהם, ואפילו בחיים. אז תאר לך אין סוף למעלה של המצווה הזאת, אבל כל דבר שגורם לאבא שמחה ונחת רוח, אין כמו זה. אז מה למדנו מכאן? שבשעה שאדם קיים מצווה, הוא לא יוכל לקיים את המצווה אם לא תבוא איזו נשמה של צדיק שהייתה רגילה בקיום המצווה הזאת ותסייע בעדו. איפה תהיה באותם רגעים הנשמה? איפה? איפה הנשמה הזאת נמצאת שבאה לסייע לו? ש? היא מחכה, אתה, מה זה איפה נמצא? אתה חושב שלוקח להם זמן להגיע? פלקיק שנייה, היא יושבת מחכה. רק היא רואה מישהו בא לקיים מצווה מסוימת שהיא לא הייתה רגילה לעשות והיא צריכה להשלים, ישר היא יורדת ומסייעת לו. עכשיו הוא בא ללמוד איזו סוגיה. קשה לו להבין, הוא לא מסתדר. פתאום נפתח המוח. מי זה? זה לא פתאום. זה בא איזו נשמה מלמעלה, נכנסה לו בתוך הראש ונתנה לו את החוכמה הזאת. תראה הרשש בסדר, כמה פעמים מתחשק לנו לעשות את זה, אבל אולי יגיע איזה יום אחד. נעשה את זה, בלי את זה צריך לעשות ביום. תיקון הצדקה, שנותנים 35 מטבעות לצדקה, ועל כל מטבע אומרים בשביל איזה דבר עניין מסוים. אחד מהם, אני נותן, ככה הוא אומר, צדקה זו לעילוי נשמת נשמות הצדיקים המסייעים אותנו בעבודת אדוני וביראתו. ואיזה מילים. אז הם, כי למה הנשמות של הצדיקים נהנים מצדקה? כמו שכתב הרש"ן, זה המנהג, התחיל מנהג קדום, שעולה לתורה, יש לו יורצייט, והוא נודר לכבוד הנשמה. נודר בשביל שמן, חשמל, מאווררים, של חזקת בית הכנסת, בשביל איזו קופה של צדקה, קופה של תהילים. אין כמו זה. והרשב"א כותב, יש תשובת הרשב"א מבהילה. באף מקום לא ראיתי שהוא כותב בצורה כל כך חדה.
הוא אומר דע, שמע אותי. הוא אומר ברגע שאתה נותן צדקה, רק אתה מזכיר בבית הכנסת את שמו של אותו נפטר, ואתה נותן צדקה, זה המילים שלו. המילים שלך יוצאות כחץ מקשת עד למעלה, ונשמתו עולה למקומות הכי גבוהים שלא הצליח לעלות לפניכם. אז תראה מה זה. אז מכל נבין, זה אותו עניין. זה גם מה שהיה עם רבנו ארי, גם כן היה אותו דבר. מה היה פעם אחת, כך מביא הרב עמק המלך, שבבוקר השכם, איך שעלה השחר, התחילו להתפלל תפילת שחרית, והיו עם ציצית בתפילין, הגיע הזמן, והנה נכנס לבית הכנסת רבי שמואל דאוזידה, היה בחור בן 16, בעל הספר מדרש שמואל, זה חיבור מדהים על כל פרקי אבות. הוא אסף את כל שיטות הראשונים, עשרות, אם זה הרמב״ם, אם זה הרמב״ן, אם זה הראה, אם זה הרשב"א, אם זה רבנו יונה, אם זה... אין שמות שאתה אפילו לא פוגש אותם ביום יום, מביא אותם את הפירושים שלהם על פרקי אבות, איזה פירושים מתוקים מדבש. אז הוא רבי שמואל דאוזידה, היה צעיר בזמן רבנו ארי, הוא לא היה מהקבוצה הראשונה שלו, קבוצה השנייה יותר צעירה. והנה נכנס רבי שמואל דאוזידה בגיל 16 לבית הכנסת, ורבנו ארי קם מלוא קומתו. אז התלמידים גם קמו. ראו הרב קם, גם הם קמו. ישב, ישבו. והנה, אחרי התפילה, יצאו החוצה. בבית הכנסת רבנו ארי לא היה מדבר מילה. יצאו החוצה, אמרו לו רבנו, אנחנו רוצים לדעת, האם רבי שמואל דאוזידה, מתי שהוא עובר, אנחנו צריכים לעמוד? אמר להם לא. אבל ראינו שהרב עמד היום, נכון? אתם יודעים, לא מפניו עמדתי. כשהוא נכנס, נכנס איתו רבי פנחס בן יאיר, שקבור כאן בצפת, למטה. רבי פנחס בן יאיר, ומפני רבי פנחס בן יאיר אני קמתי. אז הם לא שאלו שאלות. את רבנו ארי לא מפריעים לו. הלכו, חיכו שנגמר הכל, רבי שמואל דאוזידה יוצא החוצה. אמרו לו, תגיד, מה עשית היום? לא עשיתי כלום. אבל תגיד, מה היה, איזה מצווה עשית, איזה משהו? אמר להם, לא, לא עשיתי שום מצווה, עשיתי דבר הכי, הכי אלמנטרי, הכי פשוט. יצאתי מהבית שלי, אתם יודעים איפה אני גר, שלוש סמטאות מכאן. אני עובר בסמטה השנייה, אני שומע צעקות, גוואלד, גוואלד. אומנם זה היה בערבית, אבל זה... וצועקים, הצילו, הצלה. והנה, מה קרה? אז אני נכנס לחצר, אולי יש משהו, בעיה, מישהו, חלילה. אני שומע את בעל הבית שאני מכיר אותו, צועק. אני אומר לו, מה קרה? אני אומר לו, מבחוץ. אומר לי, גנבים באו לבית שלי. נו, אז מה נהיה? גנבו לי את המייל. מסכן, הוא יש לו מייל שהולך איתו לבית הכנסת. הוא קם בבוקר, ראה, גנב הגיע, נכנס, דבר ראשון, לקח לו את המייל וברח. ויש שם במייל אולי כמה שטרות, אני יודע של איזה. אולי גם כן חלק מזויפים, מי יודע מה היה. לקח את זה ונעלם. אז הוא אומר לו, בסדר, תרגע, אין דבר, אנחנו נסתדר. אומר, אבל איך אני הולך בית הכנסת עם חולצה, עם כותונת? אמר לו, הנה, פשט את המעיל שלו, ושמואל דאוזידה, כנראה היה בעל גוף, ואמר לו, תלבש, יאללה, סע לשלום. אמר לו, ואתה מאמר, תדאג לי, תלבש, תצא, לך לבית הכנסת. ואני הלכתי, חזרתי הביתה, רחוב אחד, לקחתי את המעיל של שבת, אתם רואים, הנה המעיל של שבת עליי. כך אומר להם רבי שמואל דאוזידה. אז הבינו, רבי פנחס בן יאיר היה מקיים מצוות גמילות חסדים, כי הוא היה ניצוץ אברהם, אבינו. האתון שלו, מי הייתה? אלה, נו, ברמאללה, שם, אתה מכיר אותה? מה, לא מכיר אותה? עמה דומה לחמור, משלו לחמור. אז הם היו, האתון של זה, והחבוש את חמורו וכולי, כל זה מה שהיה. זה ישמעאל. אז הוא הלך,
רבי פנחס בן יאיר היה נזהר מאוד במצוות גמילות חסדים וצדקה. כיוון שהיה כל כך שמח, אז הוא, כשראה רבי פנחס בן יאיר, הוא רואה מלמעלה. אז עכשיו הוא ישאל אותי עוד פעם. הנפטר, אתה יודע איפה הוא נמצא על הקבר? מהקבר עד הכי למעלה, הוא רואה הכל. לכן בזוהר מובא, אדם שרוצה ללכת לקבר אביו, ולא יכול להיכנס לשם. ידר תאיר, יש שם, אני יודע, מחנה צבאי טורקי. מה יעשה? יעמוד מרחוק והתפלל, אבא שלו רואה אותו מלמעלה. אתה הולך קבר רבי שמעון, אתה לא יכול להגיע לקבר. תעצור בכביש. אתה רואה מרחוק את הקבר, תעמוד שם, תפלל. אני פעם באו אליי לבית לפני איזה חודש, תלמידים מאיזה תלמוד תורה מחוץ לעיר. אז דיברנו, בחנתי אותם, היו ממש בקיאים וחכמים גדולים. אז ביקשו ברכה, אמרתם, לא, אני אקח אתכם לחלון של הבית. מה יש בחלון של הבית? מה אכפת לכם מה יש בחלון שלי? יונות אין שם במקרה היום, אתמול היה. אז לקחתי אותם, אתם רואים, תסתכלו פה ממול. מה? שמה למעלה קבר שמואל הנביא. בואו נגיד שלוש פרקים, כולנו יחד. הרבנים שלהם, כולם, קראנו שלושה פרקים, ואחר איזה תפילה, ואחר ברכתי אותם, כל אחד ואחד, איזה שמחה. אמרתם, תדעו לכו לבית, תגידו, היינו בקבר שמואל הנביא, אבל מהבית של בן ציון. אמרו, איך? אמרתי, תראו, הוא רואה אותנו משם. כי ככה זוהר אומר פרשת החרמות, שהנפטר רואה מרחוק את כל מה שנעשה מסביב. אז עכשיו, מה, אני אטריח אותם עד שנמצא רכב, כמה זמן ילך, וואה, במה נבוא שם, מה? איך נחזור, איך נלך, ככה, הנה, קראנו שלושה פרקים, וזה, אז זה דרך, הנה, אז אפשר, אכן אומר, עכשיו נחזור פנחס בן אלעזר, איך זכה לזה? ככה המדרש אומר שבאו נשמות נדב ואביהו, שהם למעשה, איך קרובים אליו? דודים שלו, נכון? אמן, עמו, עמו נדב ועמו אביהו. הרי היה, אהרון היה לו בנים, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר בני אהרון. נדב ואביהו נפטרו, בא אחריהם מספר שלוש, אלעזר. אלעזר הוליד הבן הגדול, פינחס. אז זה דודים שלו. הם, הנשמות שלהם באו, נכנסו. בפנחס בן אלעזר, והוא הלך, הרג את זמרי בן סלו וכוזבי בצור. תנו לו כוח. אז הוא קיבל שלוש נשמות. פנחס, נדב, אביהו. אחרי זה, תפתח ספר מלכים, שם מופיע פתאום אליהו התשבי. איפה זה? בצומת התשבי, היית פעם? בדרך לעפולה? אחרי זה של מגידו, יש שם כלא, מכיר את הכלא? אני לא הייתי בפנים, אבל בחוץ. יש שם כלא, בדיוק הצומת, אז שם שאתה גומר את כביש 6, מגיע לצומת מגידו, היום זה עוד ממשיך הצומת, ה-6. אבל שם, צד אחד נוסע לכיוון יוקנעם, צד אחד אני יודע לאן, בעפולה, קיצור זה צומת די רצינית. שם, נולד אליהו התשבי, והוא חי שם. ובא לגמרא, בגמרא מובא שהוא בא יום אחד לבית המדרש. אמרו לו, הלא כהן אתה. אמר להם, מבני בניה של רחל אני, ומשבט גד. כי שם היה שבט גד. איך זה מסתדר? אלא זה בא נשמה רביעית, זה אליהו בן אדם שנולד פה, ובאו בו הנשמות הללו. איך זה מסתדר? אז חכמי הקבלה כתבו כך, שאליהו הנביא היה, או יותר נכון, פנחס בן אלעזר, שהגיעו לארץ ישראל, הוא נכנס לארץ ישראל. אומנם פסוק כתוב שהוא נקבר ויש לו קבר, ועברת, היום המקום ידוע. זה לפני שכם בערך 15-20 קילומטר. כפר עברת, שם קבור אלעזר ואיתמר, בני אהרון, ושם יש יותר בפנים מערה פנחס בן אלעזר עם 70 זקנים קבורים שם. המקום הזה ידוע. אבל מה מקום שורץ נחשים ועקרבים?
היינו שם בעבר אחרי המלחמה ששת הימים כמה פעמים, אבל אחרי זה זה היה ממש סכנה. היום זה סכנה ללכת לשם, זה לא פשוט. אבל זה כבר עברת לפני שכם. היום שכם כבר התרחבה, כמעט התחברה איתם. אז בקיצור, שם היה אליהו הנביא, באזור הזה היה חי, אז הוא נעלם, כך אומר המדרש, והיה מסתובב בשדות וביערות ובחורשות ועוסק בתורה. עד שהקדוש ברוך הוא ציפה אותו ונתגלה בזמן אחאב. הרי מי היה הנביא של ישראל בזמן אחאב והציל אותנו? הוא, הרי איזבל עם מחשמה, הרגה 400 את כל נביאי השם. והשאירה 400 נביאי הבעל, 450 נביאי השטרות. כולם שקרנים, נביאי שקר, אלה שמופיעים ברדיו בלילה, המקובלים ונותנים לך פתרונות, זה הם, נשמות שלהם. אלה הגיעו, והם איזבל. ואליהו נשאר לבד, ולכן תפתח את הנביא, והוא צועק, עומד על הכרמל, הן אני נותרתי לבדי, אלה מגידל. הוא נשאר נביא השם היחיד לבד. אחר כך הוא לימד את אלישע ואת בני הנביאים, ואחר כך המשיכה הנבואה אחרת, היינו, חס ושלום, מפסידים הכל. אז זה אליהו בארבע. כאן ראינו עוד מעלה שאליהו זה עניין של ארבע. ומה העניין זה ארבע? סליחה? לא היה עדיין, עובדיה זה אחר כך. עובדיה זה בזמן יהורם בן אחאב, מי טיפל בו? מי טיפל בו? זה אלישע. אלישע היה. עובדיה היה יותר צעיר, עובדיה בא להתגייר. גר, אחר כך. הוא קיבל ממנו. אלישע קיבל מאליהו, עובדיה קיבל מאלישע. כי זה אחד קיבל מהשני, עד מלאכי הוא האחרון. ככה היה, קבלת הנביאים. הראשון, שמואל הנביא, זכותו תגן עלינו. הוא היה הראשון. וממנו זה הלך ועבר מאחד לשני. ישעיה, עמות, צפניה ועוד, כמו שמובא בסדר הדורות, גם הרמב״ם מנע אותם בסדר הדורות כולם. אז עכשיו, מה רצינו לומר? מה זה אליהו בארבע? תשמע דבר מבהיל. מה כותב הזוהר הקדוש? אמנם אני קצת מעריך בנושא הזה, אבל זה לכבודו של אליהו כדי שיתפלל עלינו. והמשכון אצל יעקב, הוו שלו, משכון אצל יעקב. והוא צריך רגע קודם לבוא בעגלה ובזמן קרים. מה זה העגלה? מהר. בלעג'ל. ובזמן קרים, גם אם נגזר שזה יהיה היום, נגיד בעשר בלילה, לא, אנחנו רוצים 7:30 בערב. יענו, קרב את הזמן. וגם שיבוא מהר, במקום לנסוע על 1,000 קמ"ש, ניסע על 1,000,000 קמ"ש. אז אומר עכשיו, מה היה עם פנחס? תשמע מה אומר בשמעון. אומר פנחס, כתוב, וירא פנחס בן אלעזר. וירקו מתוך העדה ויקח רומח בידו. מה יבייר? מה קרה פה? הרי אותו רשע כוזבי עשה מה שעשה. ורשע כזה לקח את, לא כוזבי, מחשמו, קראו לו זמרי. כן? אז הוא זמרי, מה עשה? לקח את כוזבי ושם אותה ליד משה רבנו. אומר לו, זו מותרת או אסורה? אסורה. אתה אומר אסורה? בת יתרו, מי תירה לך? אתה לא התחתנת עם בת יתרו, אבל חמור, זה היה לפני מתן תורה, ומשה גייר אותה. כתוב אחר גיוריה. אז בקיצור, מתחיל להתווכח, והתחיל לדבר על משה רבנו. משה רבנו לא היה לו כוח, והם הבוכים. מה היו בוכים? קוראים קריאת שם אמר רבי חיים פלאצ'י. וכאן למדנו, אם אדם בצרה למשל, רואה, אין תקווה, אני רוצה להינצל, אני לא יודע מה לעשות. תגיד שמה ישראל, תנצל. אז הם היו קוראים קריאת שמה, והם הבוכים, קוראים קריאת שמה.
אז שמע אותם קוראים קריאת שמע, כך אמר יונתן בן עוזיאל, אז הוא אמר, קריאת שמע, יש שם רמח תיבות, יש שם, הרי אומר השם אלוהיכם אמת, שיהיה רמח, יש ממהי, שיהיה רמח, אומרים השם אלוהיכם אמת, או לפני כן אומר, בקריאת שמע שעל המיטה, אל מלך נאמן, אז יש שלוש תיבות להשלים. אבל הקריאת שמע, הפסוק הראשון הוא מחוץ למספר. כמה תיבות יש שם? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, שש. שזה צורת רומח. וזה הוו של הרומח. יש רמח ויש רומח. אז ויקח רומח בידו, מיד קרא קריאת שמע, אמר אני מוסר נפשי. מה קרה? מה הוא ראה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, הוא ראה מ״ו בא מהצד ההוא, מ״ו בא מהצד השני, מ״ו בא מהצד השלישי, מ״ו בא מהצד הרביעי, והם מתקרבים ומתקרבים ומתקרבים למרכז העיגול של השמיים. והוא ידע, משה רבנו לימד אותם, מה לימד אותם? משה רבנו לימד אותם שבזמן אכילת עץ הדעת, שזה הימים האלה שאנחנו מקוננים על חורבן בית המקדש, שזה בגלל איכה ישבה בדעת, איכה אייקה. אמר לו לאדם הראשון, אייקה! עכשיו בגלל זה נגרם שיגידו איכה בתשעה באב. אז אמר, איכה, מה היה שם? היה נחש, הלך לחווה, ואמר לה, תראי את הפרי. את הפרי של העץ, כתוב ותרא האישה, וו, תו, שים לב, ותרא האישה, מה שמה וו, תו, אחר כך כתוב ותיקח, ותיקח, וו, תו, ותיקח מפריו, אחר כך כתוב ותאכל, הנה גם עוד פעם וו, תו, אז היה לי וו, תו אחד, ותרא. אחר כך ותיקח, אחר כך היה גם ותאכל. אבל זה לא נגמר, איפה הרביעי? ותיתן גם לאישה אימה ויוכל, ותיתן עוד וו תף, גמרנו. עשתה מוות לכל העולם. מאז נגזר כל מי שנולד בר מינן. הילודים למות. והמתים להחיות. אז ראה פנחס בן אלעזר שזה חוזר על עצמו, אמר, הוא מוכן למסור עצמו למוות. למה? הוא ראה קווים קווים, ארבע קווים, וזה יהיה מם סופית, אז זה יהיה מם. מם זה מוות. וו תף הגיעו, ותרא. וכאן גם כן הוא ראה את הוו תף. אותו דבר, חוזר על עצמו. מיד לקח רומח בידו, וטס באוויר, והלך. אז עכשיו הם לא נתנו לו להיכנס אל שבט שמעון, הם חזקים. ולמה דווקא שבט שמעון? המדרש אומר, כיוון שהם היו השכנים של הערב רב. ערב רב היו לידם גרים, והם נשאו נשים מהערב רב. ולכן והיו המתים במגפה, 24,000, כולם היו 24,000 ילדים, שנולדו מנשים של ערב רב, שהתגיירו לא יודע שם שמיים. זה הגיורים הפיקטיביים, מה שאלה רוצים לעשות לנו, ועושים לנו. אז זה היה אותו סיפור קרה שם אז. אז הוא אומר, בא פנחס בן אלעזר, ואת ארבע, ומסר נפשו למוות. אז הם אמרו, מה הוא עושה? הוא אמר, לא, הוא גם בא לחפש לו כאילו איזה משהו. מה, לא רק אתם, גם אני. אמרו, אז הוא משלנו, בוא. אז הוא נכנס לתוך האוהל. מי יכול להיכנס לאוהל של הנשיא? וזה שבט שמעון, כולם גיבורים עריות. והידקורת שניהם. ומה קרה? הגמרא אומרת, שש ניסים נעשו. ויוסי אמר לו, 10 ניסים. יונתן בן עוזיאל אומר, 12 ניסים. מה? שהוא דקר אותם, אז היה איש למעלה ואישה למטה.
הוא הפך את הרומח, היה צריך להיות האישה למעלה, בא המלאך הפך אותם. שתיים, הם לא מתו, כי אם הם היו מתים, הוא תמה, הוא כהן, אז הוא היה נהיה תמה. שלוש, היא הייתה בנידה, אפילו דם נידה לא נשפך עליו. ארבע, הם נשארו בחיים. חמש, הרומח לא נשבר. איך יכול להיות דבר כזה? רומח לא יישבר. אז כך היה, בקיצור, תפתח יונתן מאוזל ותראה שם, 12 ניסים נעשו שם. לכן, שלום, יש שם אבב. והאבב כתיעה. אבל יש אחד שאל אותי, ראה בבית הכנסת, לא היה קטוע. זה קשר, אין בעיה. לא חייב להיות קטוע. זה רק מסורת שיש לנו. אבב הזאת של שלום, שין, למד, וב, מם, אבב, באלכסון היא קטועה, וזה חצי ככה, חצי ככה. להראות שזה לא שלום ממש, כי זה נעשה בדרך של רצח. דרך של הריגה, אבל לא הייתה ברירה. היה צריך להציל את עם ישראל. אז הוא הציל אותם על ידי הקנאה שקנאה. לכן אמר לו שלום. עכשיו אומר, עכשיו תבין, אומר בעל התורים. שלום זה בב, שש ניסים. אבל רבי יוסי אומר, 10 ניסים. אז אם אתה חותך את הבב, נהיה יוד. אבל רגע, לפי יונתן בן עוזאל אומר, זה נהיה שני בבים, W. וב זה 12, לכן הוא אומר 12 ניסים. באמת כל הניסים היו. רק השאלה, את מי כן סופרים, את מי לא סופרים. זה כל העניין. אז זה היה מה שהיה איתו עם עליו השלום, זכותו תגן עלינו, אליהו הנביא. אה? מי? אליהו הנביא. אליהו הנביא? הוא עוד 2 דקות יגיע לכאן והוא יגלה לך בדיוק כמה ילדים יש לו. בסדר? אתה אין לך בן אליהו? אני בן ציון, 4 אליהו. זה לא כבר משהו? בסדר. לקיצור הדברים, אז יש לנו עוד הלכה, הרמב״ם כתב, כהן שהרג את הנפש, לא יכול לעלות לדוכן. ואפילו רצח בשוגג, שמצילנו, שלא יבוא ולא יהיה. אדם נוהג ברכב, בא ילד, קפץ לו תחת האוטו, באמת. זה הרג את הנפש, לא יכול לשאת בקת כהנים. דעת הרמה שיש לו איזה תיקון, איזה תקנה, אבל מרן דעתו שלא. והראם, מה אתה שואל? לא השם? לא השם. מגלגלים זכות על ידי זכאי. איי, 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 כמה תפילה צריך. הראם, רבנו אליהו מזרחי, שהיה ראש רבני טורקיה, כותב שהוא נפסל. שאלו, אז איך פנחס בן אלעזר נותן לו? ועוד כתוב, יעמוד פנחס ויפלל, ויפלל, פלל. עשה פלילות, על אלה יהרגו 24,000 מישראל. אומר, אל תדאג, לכן נותן לו את בריתי, שלום. נתן לו הקדוש ברוך הוא היתר מיוחד, טיפול מיוחד, שמו שלום. אז הוא לא נפסל. והייתה לו וזרעו אחריו, ברית כהונת עולם. רש"י אמר, בדין הוא שיטול שכרו. בטח ייטול שכרו. מה? אנחנו לא אומרים, נאמן הוא בעל מלאכתך, שישלם לך שכר פעולתך. אז ודאי ייטול שכרו. מה זה בדין הוא שיטול שכרו? כמה פירושים ראיתי על זה. אחד מהם, בדין הוא שיטול שכרו, שידוע, שאם אדם עושים לו נס, מנקים זכויותיו. הוא היה בנס, כי הוא הלך, לא רק שהוא דקר אותם והרג אותם, והם הרואים, הסתובב והרים את המות 12 קילומטר. אפילו הלפיד של המכבייה זה לא ככה. ורץ את כל מחנה ישראל
על ריבוע 12 מיל ואמר ראו הבועל הרמית קנאים פוגעים בו והרים את זה לגובה וכולם רואים ואף אחד לא נגע בו אז הוא היה בנס כתוב הגמרא מי שעושים לו נס מנקים לו זכיותיו אומר לו כיוון שהוא הציל את עם ישראל הוא עשה את זה לא בשביל עצמו מתי מנקים זכיותיו אדם בחצת הכביש בחוץ לזהירות או עבר תחת איזה קיר נטוי שהוא הולך ליפול לא יקרה לי כלום ולא קרה לו כלום ונפל אחר כך הנה לא היה אתמול בבני ברק נפל לוח 20 מטר זכוכית על בני ברק חכמולוגים בונים בניינים מזכוכית נפל 2 סנטימטר מאיזה איש כמעט ריסק אותו אומרים נס כזה לא היה זה קרה היום אז תאר לך עבר מנקים לו אם הוא היה שם אז מנקים לו מזכיותיו מי שלא נפל עליו לא מנקים לו מזכיותיו הציל אותו איזה בא איזה מלאך בא איזה צדיק הציל אותו אני לא יודע מי יודע מה עשה וניצל הוא לא ניצל אז קרה מה שקרה השמת אומר לא יהיה לו שכר לא שקרה זה לצורכי רבים בדין הוא שאיתו זכיותיו פירוש שני הרב חידם מביא ידוע, אנחנו שכר מצוות בעי על מה לקה. אדם בא לשיעור תורה, צריך לבכות, איפה? אורך ימים במינה, שמאלה עושה רחבות, למדתי שיעור כל כך יפה, דף שלם של גמרא עם ראשי ותוספות והראש והרמב״ם, ומה לא, איזה פירושים, איזה חידושים, איפה כסף? אומר לו, בעולם הבא, ותשחק ליום אחרון. ואשרי אדם שזוכה שהשכר שלו שמור שמה והקרן קיימת לו לעולם הבא אומר אם כן אבל הוא ייטול שכרו למה? מתי אדם זוכה בשכר אחרי שהוא מת? הוא כאילו מת כי פרחה נשמתו ברגע שהוא עשה את המעשה הנורא הזה והרג את זמרי וקוסבי באותה שעה פרחה נשמתו הוא בא לא נשמת אליהו אז הוא נחשב כמו אחד שכבר מת מקבל את השכר לכן בדין הוא שיטול שכרו זה תירוץ של הרב חידה אבל יש מצאתי היום עוד פירוש רבי יוסף שאול נתנזון גאון גדול היה בעל שואל ומשיב חריף מאוד כתב חיבור על התורה משהו והכל על פי ההלכה אומר בדין הוא שיטול שכרו למי אמרו שאין לו שכר זה סתם אדם שעושה מצווה אבל אם אדם עושה מצווה שבמצווה הזאת הוא זיכה רבים מישראל שלא היו יודעים אותה והוא זיכה אותם זה כן מקבל שכרו פה בעולם הזה גם וכאן כן שפינחס בן אלעזר עשה מצווה שהציל את עם ישראל מכליה בדין הוא שיטול שכרו, כבר פוסק, והוא מביא ראיות דבריו מגמרות, פוסקים ועוד, כעת השם הטובה עליו, היה ענק בתורה, יוסף שאול נתנזון, עליו השלום, זכותם תגן עלינו. אומר עוד שלום, למה שלום? הגמרא אומרת שאם ראית הגמרא בכתובות, ראית הרב שמדברים עליו ואומרים, זה הרב הזה, אנחנו יודעים, הוא קיצוני, הרב הזה הוא סתם, הוא מקל, הרב הזה סתם מדבר, לא אוהבים אותו. זה לא בגלל שהוא לא רב, הוא רב, רק בגלל שהוא מתקיף אותם ומוכיח אותם, מלמד אותם דעת, אנשים לא אוהבים הערות, אל תגיד לי מה לעשות, אני בא לבית הכנסת, מה שאני רוצה אני עושה, יש לי פה את הבקבוק של השיבס, אני שותה ממנו מדי פעם, אפילו באמצע העמידה, לפעמים אני שם איזה קשית ואני מוצץ, לפעמים יש לי כל מיני שיטות, אל תתערב לי בחיים, כמו שאני לא מתערב לך בחיים. אז היי, אומר, אם נכנסת לעיר, צורבה מרבנן, דרחמין לבני מתה, אוהבים אותו בני העיר, לא, הוא לא רב כזה טוב, בגלל שהוא לא מוכיח אותם. אומר לכל אחד, אתה צדיק, אתה קדוש,
אתה מלמד וב צדיקים. אתה ראשון הצדיקים בעולם. עוד שתיים כמוך, משיח היה בא. וכן, אז זה הדרך. אז זה אומר, אבל כאן, בריתי שלום, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אעשה אותו מבשר הגאולה, לכן, כיוון שדיברו עליו, הרי אמרו, ראיתם, בן פותי זה שפיתם אבי אמו, זה היה אביה של ציפורה, אמו, הגלים לעבודה זרה, הרק נשיא שבט מישראל, בא כתוב יחסו. פינחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן, וכו' וכו'. הכך יש עוד במסכת עירובין, מראה שמה מביאה דף סמך ג' סוגיה קשה מאוד. אם יש פה רב, ובא מישהו שואל שאלה, אסור לי לענות, אני אומר לו מה שהרב יפסוק. אפילו בעתה וקוטחה, זאת אומרת, ביצה לאכול אותה עם חלב, הוא שואל אותי אם מותר או אסור, שאל את הרב. זה דבר ידוע שאוכלים ביצים בארוחה חלבית, אבל זהו. אתה צריך, אסור, מורה הוראה בפני רבו, בר מינן חיה מיתה. שואל אמר, יקישנו נחש, יבוא נחש, יקיש אותו. שכים חכמים אומרים, נפטר בלא ולד בר מינן, לא ישאיר ילד. אומר אם כן, התחילו להגיד, פינחס בן אלעזר, יש פה את משה, יש פה את אהרון, 70 זקנים, מי אתה, מה פתאום באת ואתה הורג נשיא שבט מישראל, בלי סנהדרין, בלי כלום. אומר לו, הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר, לכן אמור כנגד מה שאמרתם, שחס ושלום, ישכנו נחש. כתוב בפסוק, וחיית השדה הושלמה לך לעתיד לבוא. הנה אם עכשיו בא המשיח, אנחנו וגר זאב עם כבש, זהו ידידיה מגדל איזה גור אריה, והוא מגדל נמר, ולשם יש איזה כמה נחשים בידיים, פיתונים, לא עושים כלום, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כך כתוב, וגר זאב עם כבש, וגדי עם ארי ירבץ, ושעשע יונק אל חור פתן, ועל מאורת צפעוני גמול, מה זה גמול? תינוק בן שנתיים, שנגמל מהחלב, ידו הדה, שם בתוך המאורה, לא עושה לו כלום. אז זה אומר, תן לו שלום. אמרת, יקישנו נחש, לא יקישנו נחש. חיית השדה, ושלמה לך. אחרי זה מה אמרת עליו עוד? אמרת מי שזה מוות בריתי. בריתי הייתה איתו החיים והשלום. נותן לו חיים, לא ימות. אחר כך אמרת, ימות בלי לוולד, והיית לו זרעו אחריו. יהיה לו בנים, הנה, שמי! אז היה לו בנים לפנחס. כן, לכן ראית לו לזרעו אחריו. אני שארתי אותך במתח, בכוונה שתישאר לי ער. כי כשאתה ער, אז אני ער כפליים. בסדר? אז אתה מוחל לי. יונתן בן עוזיאל כותב, מה זה נתן בריתי שלום? כאן נתן לו שלוש מתנות כהונה. זרוע לחיים כבה. שמי, אז אם אתה שוחט כעת כבש, או עגל, או שור, או פרה, או טייש, אז אתה צריך לתת זרוע. כל הזרוע, זה שתי החלקים האלה. ביקוח בה, זה להלכה, זה עד הכתף. מכף היד עד הכתף. אחד, לא שתיים, זרוע. לחיים, זה כל הלחי, כולל הלשון, החלק התחתון של ה... בהמה, הלסת התחתונה, עם הלשון. זה שייך לכהן. ועקב, ועקב משמע. אז עכשיו תדעו שיש בעיה היום. דוגמה, אני ניסיתי כמה פעמים לפתור את הנושא, לא הסכימו. יש היום בשר שמיובא מחוץ לארץ, אין בעיה. בשר המיובא מחוץ לארץ, יש בו לשון, מגיע יבוא, אתה שומע? זה אין בעיה. למה? זה שייך לגויים. מה שמה? כל הבשר הנשחט בחול
הוא לא שייך לישראל. עושים חוזה, אנחנו עושים איתם חוזה עם מנהל המפעל, הוא עליו לספק כל יום, נגיד 300-400 ראשי בקר. ואנחנו שוחטים אותם. אבל אנחנו קונים רק את הבשר החלק שיוצא. מה שלא חלק, הוא צריך לשבור את הראש. יש כשר, זה הוא דואג להעביר לרבנות, לטרף, זה לגויים. מה נהיה בדיוק, זה לא האחריות שלי, לא אכפת לי. אני יודע שיש לי את, את שלי, את החלק, זה שלי. עכשיו, מה אנחנו הצלנו פה? אין לנו בעיה של בכור, כי זה שותפות של, זה שייך לגוי. אין לי בעיה של מתנות כהונה, זה רוע לחיה עם קבע. הרדבז כותב, מי שיש לו כעת כבש. הרבה אנשים עושים את זה, בלי לדעת. אני יום אחד הייתי השבוע, לא יודע באיזה רכב, ישב איתי הנהג ואומר לי, סליחה הרב, אני שוחט עופות, אני שוחט בהמות. אמרתי לו, אבל למה לך להיכנס לזה? זה מסובך, זה מורכב. הוא אומר, למה? ראיתי בסוף שהוא לא מבין כלום, הוא ודאי נכשל באלף מכשולים. אחד מהם זה המכשול הזה. הוא אוכל זרוע לחיים קבעה, צריך לתת זה לכהן. או יעשה שותפות עם הכהן. יגיד לו, נותן לך 50 שקל על כל בהמה. אז כהן שותף איתי, אז אני פטור. או יהיה לך שותפות עם גוי, אבל לך תחילה, למה להפקיע? אתה צריך לקחת, אז עכשיו מי שקונה היום לשון טריה, אני לא מדבר על כפו. יש כפו, זה אין שום בעיה. אבל לשון טריה, שהיא שחיטת הארץ כאן, חייבת, זה שייך לכהן. אז אני רוצה לאכול לשון, מה אני עושה? לך לאיזה כהן, תגיד לו, תראה, אני קניתי לשון, אתה מה תעשה בזה? אני, יש לי מעדנים, אשתי יודעת לשים את זה. אני אתן לך 60-70 שקל, בסדר? אוקיי? יגיד לך, בסדר? כך. אני קונה את זה ממך, ושלום על ישראל. ואז אני מכיר כמה תלמידי חכמים שעושים כך. אמנם, עדיף לקחת את של חוץ לארץ, זה הרבה יותר זה. כי גם מקפידים יותר בקשרות. לא מצוי כל כך תקלות כמו שמצוי בבשר טרי, שכאן עושים, צריכים לעשות כולה וכדומה. אז אומר, אני נתן ביום זה אל, נתן לו זרוע לחיים הקיבה. ולמה, מה הקשר? אומר, רגע, ויקח רומח בידו, נכון, הוא הרים רומח? אז נתן לו זרוע. אחר כך, איפה הלחיים? נו, תגיד לי, נו. שמה? אתה מתקרב, אבל כתוב, יעמוד בנחס היפלל, זה עם הלשון, התפלל ואמר על אלה יהרגו, אמר לו, אתה מתפלל גם? קח את הלחיים גם בשבילך. אחר כך נשאר הקבע, כתוב, ואת האישה אל קובתה. אז אלה השלושה. זה ידוע היה, עליו השלום, הרב המלבין, מוישה לייבוש, גאון גדול, מעניין, קרא איתו דבר מאוד מאוד מעניין. הוא יליד אוקראינה, ברוסיה. נולד לפני איזה קרוב ל-200 שנה, קצת פחות. והיה, ונסע בגיל צעיר, נסע לרומניה. שם העיר הייתה עיר בוקרשט, עיר של עמי הארץ, הקים שם ישיבה. והעמיד תלמידי חכמים בבית דין, ומה, הנהיג שם נשיאות ברמה. אבל סבל, סבל, סבל מאלה הארורים האלה, אלה שהשבוע רצו לגייס בני ישיבה, לשים אותם בכלא, כל הארורים האלה. אבות, אבותיהם היו שם. היו עושים לו צרות צרורות, מה לא עשו לו. יום אחד נשיא הקהילה, נשיא הקהילה ברומניה, שולח לו משלוח מנות בפורים. הוא גא 7 קומות, ועם ציורים, ועם איזה מרפסות, ואיזה מגדלי אקירוב, זה צריף לידם. יענו, אם היה רואה את זה, זה האיש עם השיער בפנים, אהוד ברח, היה זורק הכל, קונה את הבית הזה. בקיצור, ולקח בובה של חזיר, שם אותה על הקומה השביעית. שלח את זה עם שליח, ועם טררם, ועיתונאים, וצלמים, ושירים, ותזמורת, לערב המלבים. מה עשה המלבים? לא נבהל.
לקח את זה, אמר תודה רבה. איך ששם את זה, לא שם את זה על השולחן, מיד הוריד את הפסל לחזיר, דרך עליו, כסק אותו במילה אחת, לקח, הלך לילד שלו, אמר תביא תמונה שלי, הביא תמונה שלו של המלבים, שם על העוגה. כתב לו, תודה רבה ששלחת לי את תמונתך, הרני שולח אליך את תמונתי בחזרה. זהו. וככה היה, אז היה סובל. אחר כך בסוף ימיו, היה כבר קרוב ל-80, הרגיש לא טוב קצת, חזר עוד פעם לאוקראינה, ופלא פלאים נפטר שם, והקבר שלו עד היום שם. זה היה, עליו השלום, המלבים. הוא כתב פירוש על כל התנ״ך, כולו. גאון גדול, ויש לו תשובות בהלכה, יש לו עוד ועוד ועוד. בקיצור, פעם אחת, בזמנו, התחילה מלחמת העולם הראשונה, בתרעד. לפני 104 שנים, המביט לארץ התרעד. מעשה מתפרש עין זה התחיל, אבל התחמם בתפרש עין דלת. אז גייסו פעם ראשונה חיילים יהודים לצבא. עד אז לא היו מגייסים יהודים. אז גייסו יהודים, באו אליו הרבה יהודים. הרב, מה נעשה? לוקחים אותנו כל מיני הרי אורל, כל מיני מקומות, שלגים, קרח, תנאים לא תנאים. אנחנו לא יודעים מה לעשות. לא שבת, לא כיפור, לא חג, לא פסח, לא מצות, לא חמץ. תן לנו לפחות 3 מצוות שנשמור עליהם. שישמרו עלינו ואנחנו נשמור עליהם. אמר להם, אני רוצה 3 דברים. זרוע לחיים קיבה. אמר להם, אני אגיד לכם מה זה. זרוע זה תיזהרו בכל דבר. אז רגע, לחיים אמר להם, זה גילוח הזקן. אל תגלחו בתער. קיבה, לא לאכול שום דבר טרף. תאכלו צמחי, זרוע, תעשו תפילין, כל יום תפילין, אפילו תפילין אחד ל-100 איש. זה אל תשכחו. שמרו על זה, כולם, כל אלה ששמרו, חזרו בחיים. אמר להם, זרוע זה תפילין, לחיים זה לא לגלח ותער. וקבע אמר לפחות 3 מצוות שיש ליהודי, שיזכור אותם וידע אותם. ככה זכות המצוות יכולה להגן כמה מעלתה גדולה מאוד. לעומתו היה רבי שלמה קלוגר, ענק שבענקים, סיפרתי לכם עליו. כתב, אני לא מגזים, 378 חיבורים, ב-5 חיבורים, כמניין שלמה, שעה. עד כדי כך שלפעמים שואלים אותו איזו שאלה, אומר, אני לא זוכר באיזה ספר מהספרים שלי כתבתי זאת. ככה היה גאון אדיר, רבי שלמה קלוגר. זה היה מר טלוויזיה, אתה זוכר אותו? הוא בן אחר בן שלו. למה? קלוגר ביידיש זה נבון, יבין. אז הוא עשה את זה יבין. אבא שלו היה קלוגר, הוא עשה את זה יבין, אני מכיר אותו. והוא בן אחר בן עד רבי שלמה קלוגר, אתה יודע איזה ענק בתורה היה. כמה בפוסקים, בראשונים, באחרונים, רמב״ם, ש"ס, אגדה, מדרשים, הכל על פה, ישר והפוך. זה היה רבי שלמה קלוגר, זכותו תעמוד לנו. הוא היה איתו מעשה, יום אחד, והנה רואה יהודי אחד, בא לבית הכנסת. בא לבית הכנסת, זה לא היה אצלו, אבל בעיר שלו. והרב של בית הכנסת, זה לא היה רבי שלמה קלוגר, רב אחר, רבי שלמה קלוגר, בית הכנסת הגדול. וזה היה בית הכנסת אמצעי, בינוני. בא לשם איזה יהודי אחד מתבולל, לא פחות ולא יותר מזה צצה של נשות הכותל, עם חייסמום. הביא איתו בת שנולדה לו השבוע, ואומר, אני מושיב אותה על כיסא אליהו הנביא ושלומית אשתו, ואני לא יודע מי אשתו, ואני אקרא לה שם, עושה לה בריתה. איזה בריתה, איזה בטיח. אז החזן רואה פתאום, תינוקת נכנסת לבית הכנסת, ושמים אותה על כיסא אליהו, והוא בא להגיד, ויקרא שמה בפולין, ויקרא שמה בישמעאל, קם החזן והתחיל לצעוק צעקות איומות,
חילול הקודש, מה אתה ממציא לנו פה הלכות ומנהגים חדשים, רפורמים, רפורמים החוצה, לך תבנה לך טמפל באיזה כנסייה ותעשה שם מה שאתה רוצה. לא כאן, איפה שיש ארונות קודש וספרי תורה. היה רעש גדול, עכשיו יש שם גם פסיכים. היו כמה שיצאו נגד החזן, חלק בעד. אבל נהיה מאומה, החזן היה תקיף, צעק צעקות. אחר כך פנה לרב, הרב כתב לו תשובה, יש תשובה במערשק. יש לו כמה וכמה חיבורים. כותב לו שמה, אם אני הייתי שם, הייתי מלחך את העפר שתחת הנעליים שלך. אשריך שחידשת השם שמיים ברבים, אשריך שנלחמת מלחמת השם צבאות נגד מחללי כרם השם צבאות שבאים ומכניסים לנו כל מיני מנהגים מוזרים וכל מיני דברים חדשים כדי לעקור את התורה. אז ככה היו אנשים קנאים וקוציים לו, מי ייתן חלקי בעולם הבא איתך? תן לך, מחבר 378 חיבורים. עד היום כולם, תפתח יביע עומר, אין עמוד ביביע עומר, בלי מרשק. פשוט מרשק, חוכמת שלמה על השולחן ערוך, הכל, מבהיל הרעיון, מבהיל הרעיון. תראה, מסירות נפש. מה אני רוצה לומר לכם? כל דור נלחמו, לא שתקו, לא ישבו בחיבוק ידיים, תן להם עוד, מוותר להם. באנו לאגור, לכן אל תפחדו, שום בן ישיבה לא ילך לצבא, לא צריך לפחד. צריך ללמוד יחד, רגיל, בלי הפגנות, בלי רעש, בלי כלום, הכל יהיה כמו שבן. אחרי זה מונה את ישראל, לפלו, משלחת הפלוי. מה זה הפלוי? אומר המדרש, בהתחלה, יוד בסוף. למה? המצרים ימח שמם, תחילו להוציא לעז על ישראל. אומרים, אפשר. שהמצרים שלטו בגברים, וגבר הוא גיבור. בנשים לא יכלו לשלוט, מי יודע מה היה איתם. בא הקדוש ברוך הוא ואמר, אין אני שמי, שם על הנשים ועל המשפחות, לפלו, אני לא קורא לו פלו, אני קורא לו הפלוי. בהתחלה, יוד בסוף, איש ואישה שזכו, שם יודקה ביניהם. אומר, טוב, שואל מי אומר, רבנו חיים בן עטר, עליו השלום. אומר, טוב, יפה, אבל למה בהתחלה, איזה אישה? קודם האישה, אחר כך האיש? מה נהיינו אנשי הבוהמה? מה? כמו שיש הזמנות. גברת הנשיא והנשיא מר זה וזה, מזמינים אותך. זה אישה בכלל האיש. מה זה פה, הפלואי? הרובני, הגדי, אומר אלא בגלל שהם מסרו נפשם. כי הגברים התייאשו, לא רצו להביא ילדים. והם היו הולכים לאגמים ולנהרות ולמעיינות, ממלאים שתי קדים, אחד של מים מתוקים, אחד של דגים. היו מבשלים לבעלים, מביאים להם את זה לשדות, מאכילים אותם דגים של פריה ורבייה, משקים אותם מים. והיה להם שמה כאין נחושת כלל, איזה ראי, תראה איזה התעמות, מה זה הפוני שלך לא בסדר, מביאה מהר מספריים, רגע, רגע, הגבות, הגבות, אני אסדר לך את הגבות. תראה איזה בחור יפה אתה, אתה יודע איזה ילדים מתוקים אתה תוציא, מה אתה יושב לך בצד? ככה מעודדים ומעודדים, והוא יושב בחול, בתוך הבוץ, איפה לא? וככה עודדו אותם 600,000 ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אלה אני רוצה להניח אותם בראש. אחר זה ובני יששכר, תולה ופובה ואיוב ושמרון. מה זה תולה, פובה? יש על זה פירושים בלי סוף. יששכר היה לומד תורה. כשלומד תורה הוא כמו תולעת. לא עושה כלום, אין לו כוח, מסכן. אפילו לשתות מים אין לו זמן. לא לאכול איזה חסה, כלום. וכמו תולעת, הוא רק לומד, התולעת כל כוחה בפה. זה בן יששכר, זה נקרא בן של יששכר. פובה, יש לו פה, בפה לומד תורה. אתה מקשה קושיה, פתאום איזה פירושים אתה שומע, איזה הפצצה.
וואי, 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 איזה תורה הזאת, אוף ובא. ואיוב ושמרון. איוב זה איוב, אני יודע מה זה, צד את שמיים. אבל יש פה שאלה, שאלו המפרשים, רגע, לא מובן. שתי שאלות אנחנו רוצים לשאול, אם כבר. יהודי אוהב לשאול שתיים במחיר אחד. שאלה אחת, כתוב בתורה, יששכר, נכון? למה ולמה אומרים יששכר? ואם הקורא בתורה מחר בשבת, הוא יגיד יששכר, יששכר. אבל כתוב יששכר. זאת ועוד, אתה קורא לי פה יוב, איפה זה יוב? פרשת ויגש. שם ירדו למצרים, היה שמו יוב. פתאום בפרשה שלנו, אתה רואה במקום יוב ישוב בשמרון. מה זה ישוב? מי זה ישוב? אלא אומר המדרש כך, שכר, והיה בהתחלה בארץ כנען, קרא לבן שלו יוב, היה לו איזה, איזה סוד. ויוב הזה ירד למצרים, אבל במצרים היו שם 70 אומות, ביניהם היה הודים, הינדים, תאילנדים, מה יש שם עוד? טיבטים, בר מינן, כל מיני אלה, לא עליכם, עובדי אלילים, בלי סוף. והיה להם עבודה זרה אחד ששמו יוב. כך כתוב בנביא, שמו יוב. אמר מה, השם של הבן שלי יגידו שזה שם עבודה זרה? אז אמר, ישוב. אבל תראו איזה, איזה, תראו איזה חכם, זה לא מה שהיום עושים. איך אני, מאיפה אני אביא שין? זה לא כמו שיש כאלה, יש להם קוביות. כל הזמן מסדרים אותיות ושמות, ממציאים שמות. לא, זה לא הולך ככה. הוא לקח שין משמו, יששכר, כך אומר המדרש, ושם ביוב, נהיה ישוב. ומהיום אמר, תקראו לי יששכר. תכתבו יששכר, כמו שאני נולדתי בטור. יוד שין, שין סמך, יוד שין, שין, סין, סין, חף רש, מה זה? יש שכר. זה בגלל הסיפור עם הנודעים, שהוא הביא לרחל, שבגללה נולד יוסף. אז יששכר, אבל כעת קוראים לי יששכר, למה? זה ישוב במקום יוב. אז הנה, לכל דבר יש סיבה, מה ומי. ולכן במצרים הוא שינה את שמו. יש עוד שאלה מאוד מעניינת. יש גמרא, רב נות צלופחת כאן, בזה אנחנו רוצים לסיים. גמרא בבא קמא, דף קוף מם א', אומרת דבר נורא חמור, שמי שקורא את זה נבהל. כל מי שאין מניח בן ליורשו, הקדוש ברוך הוא מתמלא עליו עברה, שנאמר, ואם אין לו בן, ועברתם את נחלתו לביתו, ועברתם. שואלים המפרשים, ריבונו של עולם, רחום וחנון, כמה הורים מסכנים שאין להם ילדים? אז בגלל זה הקדוש ברוך הוא מתמלא עליהם עברה, ומסכן אחד כזה ששומע את זה, הוא כולו נבהל, אומר, מה חטאתי? אני הכל עשיתי בשביל שיהיה לי ילדים. אז אומר, לא, הכוונה, אין לו ילד לעסוק בתורה, יש לו ילד, אבל במקום ללמד אותו תורה, שואל אותו ללמד אותו אנגלית, מתמטיקה, אלגברה, אוניברסיטה, וכל מיני לימודים, וכל מיני זה, הקדוש ברוך הוא מתמלא עליו עברה. עברה זה כעס גדול. יש לו בן ולא מגדל אותו לתורה. אחר כך איפה מה נהיה ממנו? מוצא איזה גויה, בלי סוף. תה לך מסכנה בה אישה בוכה בוכייה לפניי. תאמיני עד עכשיו אני בוכה מזה. אומרת לי בשבת זו, הבן שלה, בגיל 19 סך הכל, יש לו חברה בת 17, הולידה תינוקת ממנו, בלי נישואין, בלי כלום. והם מזמינים את עצמם אצלה הביתה. הבת שלה, יש לה בת קשרה, חרדית, אומרת, אמא, אם את מביאה אותם, אני יוצאת מהבית. מה אני אעשה? עכשיו, מה אני אענה לה? מה אגיד לה? אוי לי מכאן ואוי לי מכאן. תגידו אתם, מה אני עושה? הסתכלתי לשמיים. אמרתי, אבא שבשמיים, תן לי קצת שכל.
קצת אפילו, שדעת, אמרת, את יודעת מה? הבת שלך צודקת, אבל יש לי פתרון. אני לא מאמין שזה פתרון, אבל אמרתי לה. תגידי להם, בתנאי כזה, שאתם לא באותו חדר, גרות אצלי כעת, גרים אצלי, ואתם מקבלים עליכם תוך חודש להתחתן כדת משה וישראל, שהילדה הזאת יהיה לה אבא ויהיה לה אמא, ותשמרו טהרת המשפחה. כן, תפדלו, אביא לכם כל טוב. אזמין לכם כעת 7 אמנות מקינג דיוויד. לא, אז לא, לא עשינו עסק. איך אמר ההוא? ייתנו, יקבלו, לא ייתנו, לא יקבלו. טוב, אמרה לי תודה רבה. אז תאר לך איזה מצבים אנחנו נמצאים. זה עוד מקרה טוב, יש כאלה מביאים גויות. גויות לקידוש, גויות לשבת, אוי ואבוי, עם הצלבים, עם הבודהה שלהם. שם הצילנו. אז אומר, זה הפירוש. אז מי זה צלופחד? אומר, צלופחד, היו לו 5 בנות והתורה חוזרת עליהם. תראו, עוד 3 פעמים יהיה לנו את זה עד סוף מסעה. וכל פעם בסדר אחר. חוגלה, מלכת, פרצה, נועה ו... נו? ו... הוגלה מלכה, תרצה נועה, מחלה, לא מחלה, מחלה לאבו מאזן, מחלה. אז אומר, מה היה איתם? מי אלה? החמניות היו. אלא צלופחד, איך נהרג צלופחד? מה היה איתו? הוא ראה שבמדבר באו כמה משכילים, מאלה, אנשי ביאליק ואנשי כל הזבאלה האלה, התחילו להגיד להם, אתם יודעים ששבת לא צריך לשמור רק בירושלים. אנחנו כעת במדבר, מותר לנו לעשות הכל. וחלק התחילו להאמין. מה עשה צלופחד? הלך לקט בשדה, הוציאו אותו, קושש עצים, ואז רגמו אותו אבן. וככה עם ישראל נבהל. למה הוא היה צדיק? עכשיו הצדיק הזה, כך קרה לו. מה התיקון שלו היה? הרמ"א מפנו כותב, יש במסכת שבת, קוף נון, הגמרא מתארת שמה, מעשה בחסיד אחד. שיום אחד הלך בשבת בדרך עם התלמידים לומדים יחד. והנה ראה את הכרם שלו. וואו, בכרם יש חור. באו גנבים, שואלים, באו זה, עשו חור. עכשיו אוי ואבוי, תדע, אם בכרם בעונת הרביעייה של הענבים יבואו שואלים, לא ישאירו לך עוללות, כלום. חשב עליו, אמר מוצאי שבת אני אבוא, לא אמר בפה, חשב במחשבה, מוצאי שבת אני בא, אני סותם את ה... אמר איך אני חושב בשבת, אמנם מחשבה מותר, שנאמר ודבר דבר. דיבור אסור, הרהור, מותר. אבל הוא היה חסיד, נמנע ולא גדר אותם. מוצאי שבת הלך לישון, אמר שמע ישראל, הלך לישון, אמר שלום על ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? באותה לילה צמח צלף. צלף זה צומח בין רגע. צלף בדיוק שמה, והוא קוצני, סתם לו את הכרם. אחרי כמה ימים הוא אפילו לא הלך להתעניין. בא מישהו, אומר לו, תשמע, מזל טוב, ברכת שהחיינו, צלופחד, צמח לך צלף, והצלף הוא נאכל, הגמרא אומרת, גם העלים, גם הפרי, גם הקליפה. יש לו קפריסין, זהו שלושתם נאכלים, ויש דיון מה הם מרחים על כל אחד ואחד. אז זה היה צלופחד, צלפחד. עכשיו, מה היה? הוא הביא ממנה, מאשתו, 5 בנות, נכון? בן לא היה לו. אומר, חכה, לא היה לו בן, נתן לו שכרו. הוא בא ברבי יוסי. רבי יוסי מקרא בשבת, גם כן מסכת שבת. מה שמה אומרת? אה, רבי יוסי. אין מלא, אומרים לי, אני כהן, אני יודע אני שאין לי כהן. ואם אני, אומרים לי חבריי שאני כהן, אני עולה לדוכן. מי המי לא עברתי על דעת חבריי? הוא היה כזה צנוע, אפילו לאשתו, לא קרא אשתי, אלא לאשתי ביתי. הוא שורי שדי. ועוד כל מיני דברי חסידות. מי זה? רבי יוסי בן חלפתא. מה זה אבא חלפתא? זה לא שמו אבא.
רבי יוסי מזכיר את שם אביו, אז לא יפה להגיד חלפת, הוא אומר אבא חלפת. הוא קבור בצומת חלפת, שאתם עולים למירון, נכון? אז יש שם מהכביש שעוקף את המחבקוק, עוקף את הגליל שבא מטבריה. הלו, מכיר? אז שמגיעים לשם, שם על הכביש יש מערה ומצבה גדולה, נראית מרחוק, זה שדה פתוח, כולם שואלים מי קבור פה, וסי דוס, וסי די, וסי גיין, גיין, גיין הרויס, וסי רב חלפתה, ורב יויסה, הבן של רב חלפתה, הוא רבי יוסי. אז הוא אומר, אני לא הייתי בבית, תשמע טוב, רק 5 פעמים הייתי בבית. ובחמש פעמים האלה נתתי 5 תנאים, 5 ארזים, והגמרא מונה אותם, אחד רבי ישמעאל בן רבי יוסי, זה חבר של רבי שמעון, הוא היה משמש אותו, השני היה רבי אלעזר ורבי יוסי, השלישי רבי חלפתה ורבי יוסי, על שם אבא שלו, הרביעי רבי אבטילס ברבי יוסי, החמישי מנחם, רבי מנחם. הגמרא אומרת, רגע, אבל יש ורדינון, אולי זה על שמו המגבות ורדינון שעושים. אומר, לא, היינו אבטילס, היינו מנחם, היינו אבטילון. אומר, אלה, 5 הבנות האלה היו נשים חכמניות. אמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תורה של, יתרנו בתורה, דיני נחלות, אין לו בן, אוכל בני ביתו, לא בן. אז אמר להם, 5 תבואו, תהיו גברים תנאים. היה מתאים להם להיות גברים. אז באו ונעשו 5 גדול לעולם. עוד מילה אחת לסיום, תראו כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. הרי בפרשה שלנו יש את כל החגים, לנחם אותנו. התחיל 17 בתמוז, אבל, קוראים תיקון חצות. מחר בצהריים, 6, לא אומרים תיקון חצות. אין לומר. זה כבר כניסת ערב שבת, הוררת שבת. אבל הלילה אומרים רגיל, תיקון חצות מלא. אדרבה, רבנו הרי אומר, צריך לבכות יותר ויותר. אבל הקדוש ברוך הוא מנחם אותנו בשבת, נקרא את כל החגים. אין חג שלא מוזכר. יש לך קורבן התמיד, ראש חודש, שבת, אחר כך פסח, אחר כך עומר, שבועות, הרב, יש לך ראש שנה, כיפור, שמיני עצרת, עם כל הימים של סוכות, סוכות בכל הימים. כולם יחד בפרשה שלנו. מה יש שם? יש שם דבר מעניין. שתראה בפרשה של קריאת התורה לעניין החג, ורק עוד דקה אחת, וזה אני מסיים רבותיי, בעניין החג, אני רוצה לראות את זה בתוך הפסוק, וראשי חודשכם, תקריבו עולה וכו' וכו'. אחר כך הוא אומר, כן, שעיר עזים אחד חטאת, לכפר על, מה זה אחד חטאת? אז הגמרא אומרת ככה, הקדוש ברוך הוא הרי אמר לירח, לך יומעתי את עצמך. רש"י בצער, מהמלאך של הירח, נתן לה את הכוכבים. רש"י עדיין בצער, אמר לה אין דבר, צדיקים יקראו על שמך, שמואל הקטן, יעקב הקטן. יש הרבה צדיקים שנקראו קטן, על שמח, מאור הקטן. ראה שעדיין לא נתפייסה, אמר אביו עליי כפרה שמיעטתי את הירח. אין לנו דבר כזה בכל התורה שהקדוש ברוך הוא מבקש כפרה. אז לכן שעיר עזים אחד לחטאת. לכן תראה בתפילת ראש חודש אנחנו אומרים על ידי משה עבדך מפי כבודך כאמור. מה קרה? למה בשבת לא אומרים מפי כבודך? למה בחג לא אומרים מפי כבודך? אלא כיוון שאנחנו מזכירים כפרה, אומרים לו, סליחה, אנחנו לא מעיזים להגיד בגלל שאתה אמרת. עכשיו מה זה? איפה ראינו? במשנה, תראו איזה דבר יפה. כמה אדם, אם בגלל זה מחר וכל יום נזהר בקריאת איזו מקומן, לקרוא אותו שלם, זה דבר גדול מאוד. איזהו מקומן המפרשים כותבים, כתב אותו משה רבנו. לכן יש שם לפנים מן הקלעים. איפה יש קלעים? בית המקדש לא היה קלעים. קלעים, קלעי חצר שהיה במשכן שהיה במדבר סיני. אז זה שם נכתב. שם מה כתוב? אלוהים שעירי
איך כתוב? שעיר היחיד, שעירי ראשי, שעירים, תן לי חומש, נו, סידור. תוציא רגע, מרוב ש... נו! תוציא מהכיס. יש לך אייפון. רק לחדשות, לא לתפילה. או, יופי! איזה יופי, איזה ענק אתה. אפילו היית תופס את זה שם, הייתי רואה. חטות הציבור והיחיד, זה משנה ג' אלו הם חטות הציבור, שעירי ראשי חודשים. מה חטות הציבור והיחיד? איזה יחיד מביא שעירי ראשי חודשים? כל ישראל מביאים. אלא אומר, זה יחידו, הגמרא שואלת, יחידו של עולם. הוא היחיד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא אומר, תביאו עליי כפרה, שמיעתי את הירח, כך הוא אוהב אותנו, מבקש מאיתנו שנביא קורבן שלו. תראה כמה הוא ענב, בקרוב, בעזרת השם. Amen. תגלה ותראה מלכותו עלינו, Amen. וישמיד את כל הגויים. Amen. ואנחנו רוצים להדליק נר להרמק הלילה, הלילה. הרמק אבינו משה קורדבירו. הוננו יא הוננו, בזכות משה רבנו. אוי נערב, משה ראיה מהמנה, שרתה עליו שכינה, 120 שנה, אשר חי בארצנו, חוננו. שרתה עליו שכינה, כל ימיו אשר היה, 120 שנה, אשר חי בארצנו, חוננו. זה חיבר אותו רבנו יוסף חיים עליו השלום. הוא לשמיים עלה, נצח מלאכי מעלה, הנחיל לעם סגולה, את תורת אלוהינו, חוננו. יאללה, אני סוגר היום, רבותיי. נר לכבוד רבנו משה קורדבירו. תדעו, היה יתום ממגורשי ספרד, מאותו עיר של הרמב״ם. רבנו משה בן מימון נולד בקורדובה. אתה יודע איפה זה קורדובה? שם, תלך ימינה ואחר כך שמאלה בספרד, אבל סוף העולם, כן. נו, אז איפה אנחנו? כמה? 101, תדעו, יש שם שמן אמיתי, אפילו הרטיב לי את האצבעות. 400. 400. 500. 400, 500 אמרנו. אתם יודעים מה הוא היה מנהגו? כך כותב תלמידו, רבי שלמה אלקבץ. רבו. רבי שלמה הלוי אלקבץ, הוא היה רבו. הראשון בקבלה בצפת, רבי שלמה אלקבץ הלוי. והוא השני אחריו, השלישי בא רבנו ארי. אז הוא כותב עליו שהיה לוקח אותנו היה לוקח אותנו למערות בגליל, כל מיני מערות. והיינו יושבים שם חודש שלם, בלי אוכל, בלי כלום, לוקחים רק ציצית ותפילין וספרים, חיים מצמחים, נגרשים בכבוד השכינה. השכינה נמצאת בגלות, אנחנו רוצים להקל את סבל השכינה מעלינו. והיו לומדים תורה, בכל החידושים כתב את זה הרמק בספרו ספר גירושין. מה זה גירושין? שהיינו מתגרשים ממקום למקום לכבוד השכינה הקדושה. והוא כותב, כך ראוי לכל תלמיד חכם, פעם בשנה לצאת לגלות לכבוד השכינה הקדושה. ככה עשה ראשי, ככה עשה הגאון מבינה, ככה עשו הרבה מגדולי ישראל. היו נודדים ממקום למקום לכבוד השכינה הקדושה. אז תראו איזה קדוש היה, לא היה כמוהו. אמרו עליו, רבנו ארי העיד עליו בשעת הלוויה, שלא היה לו שום עוון, אלא מת בגלל חטא עץ הדעת. חיה באיש חטא משפט מוות ואומת, ותלית אותו על העץ. ורבנו מרן הספיד אותו, אמר, כאן נגנז ארון התורה. והם קבורים יחד. כל הכבוד לך. אז כמה היינו עכשיו? 500?
נו, 500. פעם אחת עברת, כן, עברת במטוס, כן. פעם מהחלל. פעם אחת הוא היה יושב בלילה, לא פעם אחת, אלא כל הפעמים, היה יושב בלילה לכתוב חידושי תורה. הוא חיבר למעלה מ-30 ספר. פירוש על כל הירושלמי, פירוש על כל המשניות. ספר בקבלה בשם פרדס רימונים. מי שקורא את זה עומד משתומם. האיש יודע, הוא פה, יודע את כל ההיכלות שיש למעלה, כמה פתחים לכל היכל, לאיזה צדדים, מה שמות המלאכים הממונים עליהם, מה תפקיד כל היכל והיכל, מאיפה באים בנים זכרים, מאיפה בא בן זוג, מאיפה בא חוכמה לאדם, מאיפה באה רפואה, עם השמות והחרקים שבהם, מי שקורא את זה עומד משתומם. איזה עוצמה. באמצע שהיה לומד בלילה בבית הכנסת בצפת, רואה מלאך גבוה מאש. הלו! הוא יכול רגע לשתוק? אם אתה מדבר, לפחות דבר בסימני מורס, לא בזה. אז הוא, הראש שלו היה כבר, של המלאך הזה, בתוך התקרה, גבוה ענק, וכולו אש. אבל הרמק לא איבד העשתונות. ברגע האמיתי גילה שזה לא פחות ולא יותר השר של פוטין ואובמה. סמכמם א' למד, לא עליכם. מיד מה עשה? הוא בא לריב איתו, להרוג אותו. לקח, היה לו שם חתיכת קלף, כתב עליו שם קדוש, שם לו ככה, שרף אותו ברגע. זה הרמק. זה הרמק, ענק שבענקים. נו, אז איפה היינו? כמה? 550. יפה. 650. 650. 700. 700. 750. 800. סיני סיני לא נקרא, ארי שבחבורה, ממנו תצא תורה, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל אחד, תראו, הוא כתב בספרו הפרדס, הוא כתב שלאדם הוא יקשה, פעם רואים שהנשמה היא בתוך גוף האדם. כי כתוב משוכב את חקיך שמור פתחי פיך, והגמרא אמרה זו הנשמה. פעם אחרת אנחנו רואים שהנשמה מקיפה את האדם מסביב, שנאמר בהילו נרו עלי ראשי. ותראה שהיא גם פנימית וגם מקיפה. החלק הפנימי נעשה ממצוות שאדם עושה בפועל, נותן צדקה, עושה גמילות חסדים, מניח תפילין, שם מזוזה. זה קונה נשמה פנימית גבוהה. אבל מלימוד התורה, כמה שלומד יותר, הנשמה שלו המקיפה יותר ענקית. אומר, וזה הסוד, שתראה שיבוא גדול בתורה, נכנס בבית הכנסת, כולנו רועדים. מה קרה? התורה, שהיא הנשמה המקיפה שלו, מלווה אותו, זה כמו אש. אז לכן, מהרתיעה ומהפחד, אנחנו מקבלים, אפילו אנחנו לא רואים, הנשמה שלנו רואה. זה הגילוי שלו. עוד דבר קטן, אגיד לכם בשמו, הוא אומר, תראה, האדם, הגוף, צריך אוכל, צריך שתייה. צריך לחיות, או על, גם מזון, גם שתייה. אומר, מה הנשמה גם צריכה? מה המזון, מה השתייה? אומר, תראה, שתייה זה לימוד תורה. מזון זה מצוות. אומר, ולכן, מצוות, לא כל רגע אני מקיים מצוות, כי רק מתי שרעבים. כמו שארוחות, יש לאדם שעות מסוימות שהוא ארוחות, ויש גם כן שהוא אוהב לנשנש. לא משנה שזה דברים לא בריאים, אבל הוא מנשנש באמצע. אז זה בחינת קיום מצוות, שזה בא מזמן לזמן. אבל תורה זה מים, למים אין הגבלה מתי שותים. כל רגע אתה צריך לשתות מים, כי נוזלים זה חשוב מאוד. אז אומר, זה המים, הלא קוד... איך אמרה התורה? הפסוק? הוי כל צמא לכו למים, זה רבי משה קורדבירו. אז איפה היינו, איפה הגענו?
מה, רק 800? 800, בסדר. 800 פעם ראשונה? תורתו מגן לנו, היא מאירת עינינו, הוא ימליצור עלינו, אדוננו בר יוחאי. ואמרתם תומר דבורה. הרב יגיד את זה, הרב יגיד אחר כך. כן. נו, אז אנחנו מסיימים 800 פעם ראשונה. 800. אתם יודעים מה הוא כותב על הימים האלה, שמי שאומר תיקון חצות ומוריד דמעות, תקשיבו, הלו! תוריד את המכשיר הזה, אני אשרוף אותו עכשיו. אז שהוא בוכה ומוריד דמעות, מכל דמעה אבן לירושלים. ולעתיד לבוא, שתיבנה ירושלים, השנה עוד, אז יראה את השם שלו, מרדכי, אהרון, משה, אברהם, השם שלו על האבנים. לפי מספר הדמעות, כך מספר האבנים של ירושלים. ועם תומה, כמה אבנים, כמה דמעות יש? אומר, מה? גמרא בבבא בתרא אומרת, 3,000 מגדלים בירושלים, שזה ראש העיר מתפטר, הוא יודע שהוא לא יכול לעמוד בזה. 3,000 מגדלים, בכל מגדל גובהו 12 קילומטר, וטסים עם כנפיים, מאלה כאב תעופנה וחיונים אל ארובותיהם. נו נזכה ונחיה. אמן. רק ששם יסכים לגור לידי, זה יהיה מעניין מאוד. נו, אז איפה היינו? פעם שנייה 800, פעם שלישית 800 זכה מי שברך אבותינו קדושים ברם יצחק ויעקב, משה ואהרון דוד שלמה, הוא יברך וישמור את השם הטוב. איך קוראים לו? מרדכי שמעון בן האימא שלו שמש, מרדכי שמעון בן שנדל, מלכה דאמה יברך יתה, יזכה יתה, ויאריך ימיו בתור שאותה בנעימים עם כל הקהל הקדוש הזה, שנזכה לביאת הגואל במהרה בימינו, יראו עינינו וישמח ליבנו בקרוב, אמן, כן, יהי רצון. בכבוד, תדליק הנר. אבי חנניה, תן לו את הנר, תן לו. זהו, עופר. עופר, זוז מפה עכשיו. עופר, תעביר את זה ליהודי, בן שנדל. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך. ירבה לתרום זו שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.